על סלודיסטים. קופסי! בואנה, אשכה נמצאנו לך שנה שעברה את הסניץ' וזה תפס הרבה זמן. אחי, מספיק הייתי. נגמר. נגמר? נגמר. השנה אתה באת לנצח? השנה אני באתי לעשות, אחי, כיף. מה זה כיף? ולנצח. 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 דיין, זה גישה, זה גישה. אז מה, הכנת טריקים חדשים? משהו לתת לנו בראש? אין טריקה, אחי, שאתה בא לי, להרים מה שיוצא, נמצא, משהו עולה באותו רגע לראש, אחי. אוקיי, אוקיי, מה אתה הולך לעשות לטבעוני הזה? טבעוני. אז לוחמים עם בשר, אחי. כן? יאללה, בהצלחה. סניר קובשי. מה סטודלר? בואו חובה לדלוס גרם סקייט 2. איזה כיף שאתה איתנו פה. אז מה, אתה מוכן לשחק נגד קובשי? כמה שאני יכול. כן? מה, אכלת איזה חלב סויה לבוקר או משהו של האורגנים שלך? אכלתי אוליב. אוליב. טוב, אתה מוכן? כן, אני מקווה. יש לך איזה טריק? טריק משהו שאתה הולך לתת לו? יש לי כמה דברים. אוקיי. טוב, יאללה, שיהיה בהצלחה. תודה. מעוז טרודלר.